כן. כשאמרת לי לבחור עבודה לאמריקה, אז אני לא יודע באיזה שלב זה היה, אבל נזכרתי בעבודה הזאת שהיא אחת העבודות הראשונות של צד אחורי מצויר, שניסיתי לבדוק אם אפשר לצייר את זה, אם זה סביר לעשות מזה ציורים. אז גם לפי השנה אפשר לראות, זה מ-95, וזה ממש מוקדם, אפילו לא ידעתי שזה כל כך מוקדם. אבל נבהלתי כי חשבתי שאולי היום הציטוט הזה של ניוט גינגריץ' הוא יעשה אותי לאיזה, לא זכרתי בדיוק מה עוד כתוב בתמונה. וחשבתי שאני יכול להישמע שם. סליחה? הוא היה אז חבר קונגרס. ואני לא זוכר איפה מצאתי את הציטוט הזה, שהוא אומר, אני נושא את עיניי ואני רואה את אמריקה. אז זה מצא חן בעיניי להחליף, כאילו שאני אומר את זה. אז הייתי אולי בתקופה אחרת ביחס לאמריקה. אני צוחק, אפרופו הפנטזיות על ניו יורק שלא היו לי אף פעם, אבל וגם עכשיו אין לי. אבל מצא חן בעיניי המשפט הזה ביחס לפוליטיקה. והחלטתי שאני מצטט את זה ומשתמש בזה בהחלפת זאת אומרת, אומר את זה מישהו שהוא לא אמריקאי, אלא אולי גרור של אמריקה, מין חי במדינה גרורה של אמריקה. והוספתי עוד כמה דברים, כי זה כבר התחלה של הצד האחורי, אבל יש שם גם ציטוט מספר משהו שנכתב על גב של ספר, שזה בתור שבח, שזה העבודה הקונספטואלית הכי טובה של אותה שנה. משהו כזה כתוב שם, וגם את זה הכנסתי לציור. ונוסף לזה, כתבתי על המסגרת, מה שכתבתי על מסגרות של ציורים אחרים, גם את השוויון הגימטרי בין ציונות שווה גזענות פלוס יובה. אז ככה שראיתי את זה, אז אמרתי, אז אני עכשיו פטור מלפחד מהקונוטציה הלאומנית של גינגריץ'. זה פחות או יותר הסיפור של הציור הזה. אתה אמרת לי שהסתכלת, אני ממייל שהיה על הרשימות השחורות של ארי מעביר. כן. אתה אמרת הוא מצא את עצמו כמה וכמה פעמים, אמרת? בשני האתרים, בשתי הרשימות. ואני לא יודע למה. לא יודע מי ילשים. תפקד, תפנה ללארי בבקשה שיוציא אותך, מה קרה לך? אז בדקתי עוד כמה, אבל נו, תגיד, מי מופיע שאנחנו מופתעים? אמרת לי, חלק אמרתי, כן. לא בזבזתי על זה יותר מדי זמן. אבל זה לא חלק מהשיחה. אז אם זהו, אם רצית קצר, אז אני חושב שאין מה להוסיף פה. לצלם בקטן, ולדבר מילה.